נעשה פעמיים. רוג'י. היי, ג'י. נשאר ימינה להרים ידיים, רגל שמאל קדימה, תורבת פנימה, משקל רגל שמאל. להפריד ידיים. יד ימין מעל יד שמאל. להפריד ידיים גדול. תקיד ימין קדימה. ומפה, פאנק, גדול. לו. יורד. מסתובב שמאלה, מעבירים את כף יד ימין, עכשיו צ'י, לוחץ, ושוט יחיד. לשבת על הסוס, להשלים את התנועה של שוט יחיד. כאן ידי עננים. רואים את רעב החסוף. עכשיו בצבאות ימין, נקרופים, לפתוח את הלוטוס, ואיתת קצת האצבעות רגל ימין, ורגל ימין אחורה לתמיתה. רגל שמאל הולכת אחורה, יד ימין מעל יד שמאל, מתיחה והגנה, ומעגל. נפרוץ. נפתח צעד רגל ימין, להניח, ונקה את המנוע בשתי אוזניו, שחרר. צריך לצחוק רגל שמאל. ואיתת קצת האצבעות רגל שמאל החוצה. סיבוב. ואיתת עקב רגל ימין. להניח. והחלפת ידיים להסת אותו. רגל שמאל קדימה, יד שמאל יורדת יד ימין עולה הספה, ושוב החלפת ידיים. שלוש, תשתול לגרוב. ולצעוד אחורה. אחת, שמאל, שתיים, ימין, גלגל ידיים. ואני עובד שמאל, מושך לימין, מחליק ידיים, נחש יורד מטה. שוב מתיחה והגנה, עלה לשבעת השחרים. אצבעות נוגעות. צעד אחורה לקו הנר, אצבעות שמאל. גורת שמאל, פתחת ימין, קליפת שמאל. וכף יד שמאל על יד ימין, נער את הבוץ מעלי הלוטוס, וידיים אחורה מבט קדימה, מכה כפולה, ולמתוח את הקשת, ואת הקוף. צעד אחורה עם ימין, ונשאר על ימין מעגל, נשאר קדימה על שמאל, נמשיך מעגל, ורגליים מגבילות ידיים יורדות, פתיחה שמאל, פתיחה שמאל ומכת פטיש ביד ימין, שפתיים שמאל, ואגרוף ימין. אחרי את הכותב, ובמראה. פעה קטנה, וגירה,
‫ברכת הנמר, תורי לדנקה. ‫גוג'י. ‫אוקיי, נעשה את זה עוד פעם אחת, ‫הפעם זורם יותר. Thank you.